יאללה, דרום אמריקה, בן אדם. ואני לא מאמין שאני משאיר אתכם בארץ. שטויות, אתם תסתדרו בלעדיי, אני בטוח. אז נכון, אנחנו יחד מיום הולדת 12, או שזה היה 13? לא זוכר. דברים השתנו ומצאתי אלטרנטיבה נוחה וזורמת יותר לעיניים שלי. דרום אמריקה עם עדשות, here I come. AccuView, העדשה שמשנה הכל. להתנסות חינם, כנסו לאתר AccuView.